ויחמול וירחם עלינו בשרוח ונשמה של אבינו מרדכי בן זוהרה. רוח אדוני תניחנו בגמלך, ובכל בני ישראל השומרים בו, וכלל הרחמים והצליפות. וכן יהי רצון ונאמר אמן. מהו רחמים? שכל מרומים רחמים יצאו ממנו מכל והחמים החסדים הישרים והתמימים קהילות הגודל שמסרו נפשם על קדושות השם הנביאים והנעימים בחייהם כמותם לא נפרדו. מנשארים כאלו נעלות גבור, נעבוד אותו ומורשות את כולם מבחייה מלאומים וטובים שהסליקים למצוא בביתי העולם וינקום ומכבוד עמו. ולכה שפו עבודה ושפו חק וכתבות תורת משה איש האלוהים עלינו נבואים לעמו כי דם עבודה ויקום ונקם משיב לצריו וכיפר אדמתו עמו ועד ידע ולך נביאים ככתבו לבוא וכתבתי דמם ממנו ניקיתי ואדום אשכם מציון ובכתבי הקודש נאמר להם הגויים האלוהים התוודה בגויים נהננו נקבדה במותיך שפו במותיהם דורש רבים אותם זכר לא שכח צעק עד הנביאים ואומר ידים וגויים ונגביות בחצרו שרץ על הרבה מנחה בדרך ישתל כנרים ראש שלום עליכם נשמות טהורות נאלצות מזיו יוצר המאורות הנני הולך לדרכי בנפשי תדומי וברכי נהל חי תפילתי ישמעו ברוחי ונשמתי ישמע עתירה דורשה והרבה כבוד שנאמר בכן ובכל ישרים נורו עד יערה עליכם רוח ממרום ואמר שוכן מרום אדון החיים עמדו ישרים ושובו לחיים והתקמו ותחננו ותקומו ותחיו ואנחנו ניכנס לחיים טובים שלום עוד אשר יקרא מלום ציר נאמן משיח אלוהי יעקב השיב לב אבות על בנים ולבנים על אבותם וצדק יהלך לפנינו ונעלנו נשבח לאלוהינו עושה גדולותיו לנחי כרם לפנות אל מספר הוא האל הגדול הגיבור והגיבור מחיים מתים למאמרו ברוך הוא מחיי המתים בלעב והמוות לנצח רחמך אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים לחפת עמו יסיר מעל כל הארץ כי אדוני דיבר אנחנו לא נגיד את הקדיש למטה למטה יהיה מניין נגיד נרות. נגיד את הנרות